2, 3. איך היה היום? משהו מטורף, חוץ מזה שקר, השמיים כזה. כל עננים, מראה פה כזה מגול. משהו מטורף. אנחנו אחרי הלילה המשוגע שהיה. חוץ מזה אני יכול להגיד לך משהו? לא. אין סוללה. חולי איך היה בלילה? משהו מדהים. השמנה הזאת. קיצר. יש לך עוד משהו להגיד? לא, אני עייף מזה. עייף? סבבה. טוב, נעבור על איך הסחנה? משהו. רגע, דמי, כמו טורוי. טורנו היה ממש מגניב. ראינו כמה מעפלים, מים שנופלים מפה, המים שזורק מפה, אני מתפרק מפה, ממש מגניב. היה טבע פה, שמיים, מים, היה ממש טבעי, ממש מגניב. אתה יכול להסביר לנו מה זה? טוב, זה מים שיש דגים בפנים, דגים שלא רואים אותם טוב, צריכים להסתכל טוב, והם טעימים. כן? אם טעמת פעם דג, זה ממש טעים. בסדר. אתה רואה את המים שזורמים שם? כן, איפה שם בדיוק? כן. שם קפצנו לפני 15 דקות, קפצנו ואני כמעט נפלתי, אבל זה היה כיף, ממש כיף. טוב. חולי איך המים? משהו מדהים. רטובים. Ay, retuvim. Me tocó los huevos. Bueno, pregúntame algo y te contesto todo. En hebreo te lo contesto encima. Ok, ספר לנו על בנות. על הבנות. על הבנות שהיו אתמול. מכוערות טילים, נכון? מכוערות אחושרמוטה. פשוט מאוד. אין בנות בארץ. לא, חוץ יש. מהחוד של רגל, אין. נו, לא. למה? לא, אבל אין מה לעשות. איך הייתה בדודה של סבא? משהו על הבנים. מכוערת אחושרמוטה, מה זה? תגיד משהו לסבא. Seba, de la puta que te parece, estás en No, no. Argentina y yo estoy acá, boludo. תגיד משהו לסבא. מה, כל כך קרוב, לא רואים אותי. תגיד משהו לסבא, אחי. סבא, כולנו, אני והוא מתים עליך. מחכים שתחזור כבר, יא מניאק, טס לנו לארגנטינה. עושה חיים שם. עושה חיים, הולך מועדונים, לזונות. פה ושם, והוא המניאק ואנחנו פה עובדים כמו שרמוטות. מה אתה אומר? לחפש חיים, נשתות. כן, מה? דמי, רגע. אתה חייב להתקלח, להתגלח? להתגלח, נראה לי. קצת? טוב? כן, קצת. יש לך, טוב. יאללה, תגידו שלום לכולם. ביי. Bye. Me parece... yo quiero que miren una cosa. Hay por todos lados. hay por todos lados. פחים יש בכל מקום. זה משהו טוב בהגנת הטבע. כל הכבוד להגנת הטבע, יש פחים בכל מקום. הכל נקי פה, הכל ירוק. ביי. ביי. יאללה, ביי. ביי. ביי.